ברוכים אתם להשם, עושה שמיים וארץ, תבורכו מפי עליון, תזכו לשנים רבות, נעימות וטובות, סוף השמחות, וכל טוב, אמן כן ירצה. קודם כל פותחים בברכה, להודות להשם, בזיכר דום אתמול, קיים שמחת בית השואבה, ששואבים מנרוך הקודש, ששואבים טהרה וקדושה ויראת שמיים. כמו הכי קדושה גדולה שזיכן השם לומר אתמול משם אבא, מה פתאום דווקא בשמחת בית השואבה, שואבים רוח הקודש. מה הקשר? שם הגמרא בירושלמי, ירושלמי סוכה אומרת, ינה ולמידי, מעולה רגלים היה. אלא אפילו ששמח שמחת בית השואבה, מכוח זה, זכה ושרתה עליו שכינה. שם שאלה באתר תוך של מה הקשר. למה מכוח שמחת בית השואבה שרתה עליו שכינה, הגיעה לנבואה. אז ידוע, ידוע שאדם שיש בו אפילו עוד לחלוחית של פגם, בפרט פגם הברית, לא יכול אף פעם לזכות לשום השגה. תורה, ובטח לא יזכה לאפילו קמצוץ של משהו שרוח הקודש. גם בהשגה והערה יש כמה מדרגות. אם אני מדבר ממטה למעלה, יש מה שנקרא בשפה פשוטה, נקרא לזה אינטואיציה. לא אינטואיציה של העולם, זה דמיון, זה לא אינטואיציה. אינטואיציה שאני מדבר, זה שלב ראשון בסיס מקדים בראייה. במדרגות של ראייה שורה הקודש. כלומר, אני קורא אינטואיציה למצב שיעברו לפניך 10 בני אדם, אחד או שתיים מהם ייפתח לך עליהם, אבל מה שיפתח זה יהיה מדויק. מדויק, כולה לשערה ולכתי. אז למה זה לא נקרא ראייה? ראייה, לבעל מדרגה של ראייה, זה כמו שלט. תראו לכם, אני מחזיק שלט של מזגן. החלטתי להדליק, לוחץ מדליק, לוחץ מחבר, רוצה להוסיף מעלות, מעלה, מוסיף. שולט על הראייה. בעל ראייה אמיתי, הוא שולט על הראייה. זה בעל אינטואיציה, עוד פעם, זה לא אינטואיציה של אינטואיציה שאני מסביר, הוא לא שולט על הראייה. מגיע לו ראייה, יש לו ראייה, הוא יכול לראות דברים מסוימים, הוא יכול לחוש, הוא יכול להביט, יעברו לפניו עכשיו לצורך העניין 20 מישהו קבלת קהל, ויכנס למקום מסוים, ייפתח לו עליו, ייפתח מדויק בתכלית, ויוכל לחתוך את השערה, לשתיים אולי ארבע, בהגדרות שלו, הוא קולע בול, אבל הוא לא שולט על זה, זה אור שיורד. זה שלב בסיס מקדים. שלב יותר מתקדם, בעל הראייה ממש, הוא כבר שולט על המערכת, כמו שלט של המזגן. סליחה למשל, אבל ככה. יש להם יותר גבוהים, אבל אין לנו הבנה מהם. בכל אחד מהשלבים האלו, רבי, תסובב הסטנדר של להסתיר לראות אף אחד. יופי. בכל אחד מהשלבים האלו, לא ייכנס בהיכל הזה של הראייה, אחד שיש בו עוד צרח, לכלוך, אבק, של פגם הברית. ויש להם סימנים. השפת אמת, עליו השלום, פעם, אמרי אמת אולי, שפת אמת הרבה שנים, חושב אמרי אמת, אמרי אמת, שני 20, 25 שנה ככה, אני חושב, לפני שנפטר, אני מקווה שאני לא טועה, גור עודאי, נראה לי זה אמרי אמת היה. היה חסיד האדמו"ר הקדוש הזה, בעל ראייה גדול. דסי גור, חסיד גור, מאוד מאוד סגורים עצמם. זה בסוג האשכנזים, שבחיים לדור רגל ספרדי בתוכם. זולת הרב יורם, שהיה גם דורך שמה, יותר מדויקים דורכים אצלו, היה עושה למר בירת שמיים. אבל בדרך כלל ככה, חסידות מאוד סגורה. יום אחד בא איזה אברך ספרדי, וכנס אצל האדמו"ר. אז משמשים, גיבור הכוח, דחקו אותו הצידה. הרבי הרגיש ברוח הקודש שמיד יצא, וביראת כבוד גדולה מאוד, נהג כבוד עצום באברך השפל הזה, הכניס אותו, וכיבד אותו, וסגר הדלת, וממש היה משמש לפניו. אז כל החסידים, דמו, הוא פתאום הרבי ככה עושה. אז החסידים אין שאלות, אם הרבי עשה כבוד למישהו,
כמו אותו עם הבן אדם הזה נהיה סגן של אלוקים. זה משהו, זה ככה, אצל החסידים יש להם הנהגות משלהם, שולחן ערוך משלהם. אז מיד אמרו כך, למה ככה כל הכבוד הזה? שאלו בהרבה כבוד, רבנו תורה ימוד אנו צריכים, על מה ככה? אמר להם, אליהו הנביא דיבר איתו כבר פעמיים, ואני לא אנהג בו כבוד. שאלו, מאיפה ידע שאליהו הנביא דיבר איתו פעמיים? אמר, כי אליהו לא יבוא לאדם, אם יש בו אבק שפגם, שרח שפגם לא יבוא. ומי שנקים לגמרי מנחת, וזכה לכנס בשער הקודש פנימה, לא מספיק רק להיות נקי מנחת. צריך להיות גם להיות נקי מנחת, וגם בעל מדרגה ראוי ומוכשר להשגה הזאת. כלומר, מי שכבר עבר את המסוך הזה, אז יש לו סימן במצח. עכשיו, רק מי שעבר את המסך הזה יכול לזהות את הסימן הזה. מי שלא לא מזהה את זה, יש לו סימנים שלהם. הם מזהים את עצמם. אז הוא זיהה אותו. ואגב, זיהה אותו, עשה לו כבוד גדול. אתה רואה? על אותו משקל. אז כאן אמר רבה, תראה ראשון הרב ירום, תשים לב. זה אדם ששמח לשמחה בת השבה מזיע הרבה. אדם הרבה נוערי, הוא כותב שבשאר הכוונות, עוד כמה מקומות יש בכתבי הרי זה, אדם שמזיע לצורך המצווה, יש לזיעה הזאת מעלה גדולה, כגון. הזיעה, כשאדם יזיע, מפיע את המצות דרך פסח. הבעיה מוסיף זיעה, כשאדם יזיע בהכנות לכבוד שבת. העזרה בבית, בניקיון, בארגון, בשטיפה, בבישולים. אבל לא כרגע, חם, כמו זה ונטילטור כל הזמן נאנח. לא, אולי נורא, אז מה אם אתה נוזל לזה? לא קרה כלום, מה קרה, מה אתה עושה עם סוכר? לא קרה כלום. זה היה לנורא, התקלחת בזה, לא קרה כלום. אחר כך התקלח גם במים. לא, לא, לא מתרגש. לא מתלונן. וזה היה הרבה, אז זה הזאת. הטיפות של הזיעה לא מחפרים על טיפות של ברית קודש יצאו חוץ למקומם. זה מתקן הרבה את הנפש של האדם. וזה מאוד מטהר את האדם. ומתקן אותו מאוד מאוד. אז מה ככה? יונה בן אמיתי מאוד לרגלים היה. אבל היה שמח שמחה מתשב. מה זה השמחה הזאת? זה הרבה. זה הרבה צירוף. הרבה בירור. הרבה ליבון. ליבון, כמו הדערה. ומדרגות גדולות של דערה עושה. ואז מה היא נותן? היא נותן להם שמגיעים לתניקים מנחת לגמרי. לא רק מנחת, מכל רבב של חטא. כל קמצוץ של חטא. ואז מה זה עושה להם? הביאו אותה דערה גדולה. ממילא מכשיר את הנפש להשגה. מכשיר אותם לקדושה. מכשיר אותם ליראת חטא. מכשיר אותם לתיקון גדול. כנשך חלקו, מה נעים גורלו שאדם קדוש, שאדם טהור, שאדם ירחת, שאדם שמתאמץ בשמחה הזאת. אחרי מודים להשם שזיכה אותנו, קיימת מול השמחה הזאת, השתדלנו לפחות. זכינו להתחיל בשבע, סיימנו ב-11, הקל ל-11, 5 ל-11 סיימנו, כדי לא לגרוע חלק השכנים העיקריים שלנו. אבל זכינו שיהיה כאן הרבה שמחה, פורצת גדר, השתבח שמולד. מודים להשם שזיכה אותנו. גם זה יום של משה רבנו, עמוד הנצח, עמוד המרכזי, מיוחס יד רבי נחמן. אז כמו שאמרנו היום, אפילו שאנחנו בדרכנו בדרך כלל בחג לומדים קהלת, בסוכות, בפסח שיר השירים, היום נימד ליקוטי מוהר"ן. הרב יוחאי זכה לטוב חילק ספרים ליקוטי מוהר"ן, כ"ט בספר, תורה ה', באחת אוצרות. אחת התורות העמוקות מאוד של רבי נחמן. לפני שהתחיל, אם ירצה השם מחר, לפי התוכנית המקורית שסיכמתי עם אחי אובי, מורנו הרב חיים יוסף, הרב חיים יוסף יהיה כאן בבוקר. אני אהיה ברב פעלים. בעזרת השם יתברך, הכל בבריאות בשמחה ונחת, הכל יהיה לכבוד שכינת אוזנו. דווקא מינה לפרסם את זה, בסדר? בקרב כל האנש. הרב חיים יוסף יהיה כאן בבוקר, ככה סיכם איתי, ואני אהיה ברב פעלים. בבוקר שחרית והשיעור כאן אלו. בחד צצות וכל שופר הוא לפני המלך אדוני.
פי דרכו של הרב, בסוף המאמר, מדבר הפסוק הזה. כמו שהקדמנו אתמול, בתורות של פנימיות, בפרט ענקי רוח, כמו רבנו נחמן, גונזים בתורה שלהם נסתרות וסתרי נסתרות. וכמעט שאי אפשר לילוד אישה, קצר ימים בסבר רוגז כמונו, פחות ונמוך בערכו הרוחני כמונו, לרד לעומקו של דברים מיד. לכן הלימוד התחלק לכמה חלקים, פלחים פלחים. נתחיל הפשט ואחר כך עיון. נתחיל פשט של פשט, שביאור המילים, ולאט לאט נחזור עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם, ובכל שלב נקלף עוד שכבה, והקדוש ברוך הוא ירחם עלינו וזכה אותנו להבין את דבריו הקדושים כלשונו התורה, אמן כן יהי רצון. אומר רבנו הקדוש, מי שיש לו ספר יועיל אם יצביע, כי את הפשט אנחנו נשלב בתוך המילים. כי צריך כל האדם לומר, כל העולם לא נברא אלא בשבילי, כאמור בגמרא סנהדרין ל"ז. למה? כי לכל אדם יש תפקיד מיוחד בעולם, בתיקון הבריאה, שאין לאף אחד בלעדיו. דיברנו על זה כל השבוע. מי שהיה כאן בחג ראשון, שיעורים של חול המועד, שמע את זה מהרבה הרבה זוויות, למשפט הזה. לכל יהודי יש שליחות שרק הוא יכול לעשות, ואף אחד אחר לא יכול לעשות במקומו את זה. השליחות הזאת חשובה ורגישה מאוד. ולכן כל העולם כולו נברא בשביל אדם זה, כדי שיתקן ויסדר את כל מה שצריך לתקן בעולם. לפי הנהוגיה, בתיקון נפשו, הפרטית, כלל העולם, בנפשו הפרטית בפרט, נמצא, כשהעולם נמרא בשבילי, ואז מה? ויש לי חלק בתיקון הבריאה, עליי להיזהר לברוח מעבירות, מידות רעות, כדי שלא יגרום קלקול לי ולכל העולם. ולא רק זאת, אלא עליי גם לדאוג לתיקון העולם. והיינו, זה מה שכתב הרמב״ם. הרמב״ם כתב לנו בהלכות תשובה. אדם צריך לדעת ולחיות את הדבר הבא. למה ידמה אדם שעושה מצווה, חס ושלום, לא יקום ולא יהיה מי שעושה עבירה? ידמה אדם כזה, למשל הבא. ידמה אדם כזה, למשל הבא. כל העולם כולו, למשל, עומד על כף מאזניים. תאר לך עכשיו מצב, כל כדור הארץ עומד בכף מאזניים. מאזניים, כף מאזניים. כל העולם כולו עומד בכף מאזניים. כולו. כל העולם על כף מאזניים. שווה. בא אדם, עשה מצווה. מה עושה במצווה שעשה? אחרת כל העולם לזכות. עכשיו נגזר חלקו של כל העולם, שפע, וברכה, וישועות. חלילה, לא יקום ולא יהיה, חוץ מכבוד הקהל הקדוש. אדם חטא. מה הוא קרה? מה הוא עשה? נזק בלתי הפיך לכל העולם. הכריע את כל העולם לכף חובה. למה? כי אם אתה אומר שכל העולם עומד בכף מאזניים, וממש מחצה זכויות, מחצה עוונות, עכשיו הכל פיטים, אפילו חוץ הערכת נוסף למשקל, הכריע את זה חס ושלום לחובה. ברמינן, ברמינן, עכשיו בגלל שהכריע לחובה, חס ושלום כל העולם נגזר עליו כליה. אז הראשון נעשה מצווה, הכריע כל העולם לזכות. חס ושלום אדם עשה חובה, הכריע כל העולם לקו חובה. יחידונו מי שהכריע הכל לחובה. אבל קשה מאוד. וכך אדם צריך לראות את החיים שלו. כל פעולה שלו שייך בתיקון העולם.
כלומר כך. לא רק שכל מצווה של אדם, לימוד תורה ותפילה, בפעולה שהוא עושה, פועל בגשמיות, כלומר, לא בגשמיות, פועל בפועל ממש, בשורש הנרן שלו, בהשפעה האלוקית על הצלם שלו, ועל כל חלקי הנרן שלו, הפרטיים, זה גם פועל בכללות העולם, כלומר, בנרן הכללים של העולם, בקיום העולם. לכן יש אחריות גדולה מאוד לכל אדם, וחייבת להיות אחריות מאוד גדולה לכל אדם על הפעולות שלו, על המעשים שלו. זה הסיבה למה אסור אף פעם ליפול בעריות. אסור אף פעם ליפול. גם לא אחת ל-70 שנה. אסור אף פעם ליפול בשום מקום אסור. בין תורה, זה אדם שבחיים לא ייפול. יש מקומות, כמובן המדרגות, שעוד שייך בהם הנפילות, ונפלתי קמתי כל האמרות והנחמות האלו. אבל מקומות אידיאליים לא צריך להיות שם. אדם צריך להגיע למצב ש-70 שנה אין לו נפילה אחת בברית. 70 שנה אין נפילה אחת באיזה מילה בטלה, באיזה שטות, באיזה אחד ושלום, דברים אסורים. צריך להיות נקי ברמות מאוד גבוהות. הזכרתי כמה פעמים בשלוש שנים האלו מאמר של הרבי הריאץ. תראו, הבוקר חשבתי עליו. איפה עבר לי המאמר? לא הריאץ, גם אמר הריאץ, ניגע בו מיד, מסמוך. בוקר היה לנו בהקפות. עכשיו, זרע האדם, זרע בהמה. אתם זוכרים בקטע הזה? הייתם עסוקים בכוונות אולי בייחודים. אז זרע האדם, זרע בהמה. מה זה זרע האדם, זרע בהמה? זה מאמר שיש מאמר של הרבי רש"ב בספר המשך תרסו. ככה קוראים לספר המשך, תפרש את המחווה. מאמרים מאוד מאוד עמוקים. מאוד מאוד עמוקים. לבי נזכי עמוד התורות האלו. דברים נפלאים, עמוקים מאוד מאוד. עכשיו הרבי כותב, הרבי רש"ב, כותב ש... כותב הרבי רש"ב, ש... יש שתי סוגי נשמות. יש נשמות של עולמות בריאה, יצירה, עשייה. יש נשמות של אצילות. נשמות של אצילות נקראים בנים. בסוד בנים אתם ואדוני אלוהיכם. עליהם אנחנו אומרים בראש השנה, אם כבנים, אם כעבדים. אם כבנים זה בנים, נשמות אצילות. עבדים, נשמות דביעה. למשל המזור המשפטים. מאמר הסבא די משפטים, מפורסם, די נורא זה די גלגולה. עכשיו רואים את זה. עבד שפחה אמה. מה נעשה? נשמות העשייה, יקרא שפחה. שפחה באישה. אחר כך, נשמות יצירה, לעבד. עבד די יומתת. נכון? די יומתת, נשמע כשם רבה. פשוט די. אחר כך, של בריאה, זה אמה. ואתם יודעים, לכן זה נקרא ביה, לכן אלו עבד שפחה, מה זה נקרא עם עבדים. אבל נשמות האצילות, כלומר שאם נשמות האצילות היינו מנפש דאצילות, 5 חלקים דאצילות, נפש דאצילות, קל וחומר רוח, הלוואי, נשמה לנשמה יחידה, אלו, מכל אחד מהם כבר נכנס לקטגוריה אחרת, נקראת בנים. עליהם כתב בתיקונים, כל מיני מעלות. מעלות גדולות מאוד. אז מה ההבדל ביניהם? יש כמה הבדלים. נשמות האצילות, אין שום מסך מבדיל בינם לאלוקות. לא אחרי נשמות דביעה, של בריאה, יצירה, עשייה. כל טיפה חומר מפריד בינם לאלוקות. כל טיפה הנאה, או תענוג של חומר, אם לא במקום מצווה והכרח וכל מיני תנאים, מפריד בינם לאלוקות. מהווה חציצה או מחיצה, מונע מהם את ההשגה, מונע מהם השורה השכינה, מונע מהם הרבה עניינים. אתה תראה דוגמה לדבר דוד המלך, דוגמה לדבר משה רבנו. דוד המלך היה זרע בהמה.
זה רבי מזי כלי נשמו דביה, נשמו דברי היציר העשייה. שאצלם העבודה זה זיכוך הנפש. לכן כל החיים שלו, נכון? אני בעוני הכינות את בית השם, ואני בער ולא ידע. בהמות הייתי אמך. נוחי תולעת ולא איש. איפה שמעת אדם אומר על עצמו בער? אדם קל שבו קלים להגיד על עצמו בער. תגיד לאדם בער, תגיד לאדם בהמה, יזרוק עליך נעל אותו רגע. מה יהיו לילדו יזרוק עליך? תגיד לי בהמה, למה מה קרה? אני בהמה? דוד המלך מתפאר בזה. למה? כי אצל הנשמות האלו, אצלם העבודה המרכזית, זה להיות כל הזמן, כל הזמן בהכנעה, בביטול, בזיכוך, של שום מסך מבדיל. אבל לדוגמה משה רבנו, כולו בגדלות. למה? אצלם גדלות שלהם, נשמות הצילות, זה לא שלהם, זה שכבוד המלך. עבד מלך מלך. אתה רואה עבד של המלך, המזכיר האישי של המלך, סגן משנה למלך. הוא לא יכול לראות איש פשוט. הוא לא יכול לראות בגדי חקי. הוא לא יכול לראות במחילה בורחה, מכנסי שלושת רבי, כמו אלו שבאו מג'רבה, ומסנדלים. הוא לא יכול להיות ככה. יש אדם יכול לבוא ככה, הוא לא יכול להיות ככה. אפילו בו אנשים קדושים מאוד. אבל הוא לא יכול לשים בגדים האלו. למה? כי הוא עבד מלך, הוא מזכיר של המלך, הוא משנה למלך. הוא חייב לראות בגדי כבוד. גם אותו משנה למלך, יש מצב בבית שלו, שהוא נמצא עם פיג'מה. מה, הוא לא בן אדם? מה, הוא לא מראה בגדים? הוא לא צריך להתקלח? הוא גם, אבל הוא לא יכול לראות מול העם ככה. כי הוא מייצג את המלך. הוא אומר לך משהו, הוא לא אומר, זה המלך אמר. הוא זרוע של המלך. אבל ככה בדיוק. אלו נשמות הצילוב, הם כל הזמן במלכות. גם שהוא יאכל וישתה, גם יאכל סטייקים, יאכל אנטריקוט, יאכל אפילו שקדים של עגל. יאכל עגל שלם. זה לא חוצץ בינו ללקות מאומה. הוא תעסק עם כסף, לא חוצץ בינו ללקות מכלום. אלו של בי הראשונים, הם כל דבר קטן חוצץ בינם ללקות. הם כל הזמן בביטול, בהכנה, הם כל הזמן בקטישה. אבל לא של הצילות, שום דבר. אין מסך מבדיל. הם כל הזמן מסך פתוח. הם נמצאים כל הזמן, הם גם שהם כאן, הם שם. הם כל הזמן בספקלרי המהירה. הרבי הרייץ כותב, זה למעשה נגררת של המהלך. היתר הנקודה העיקרית של המהלך, זה באמת בגלל ההושענות של היום. בסדר הדברים זה אמור להיות אחרי מה שעכשיו הולך לומר. הרבי הרייץ כותב ב... ספר המאמרים, תפר שפחית, מאמר ויבוא המלאק, שבעלי נשמות העשייה, כלומר, אלו, זה נקרא נפש דעשייה, אצלם, בנפש דעשייה, יש להם מציאות שהם נקראים שבויים ביד יצרם. מה פשוט שבויים ביד יצרם? הנפש האלוקית שבויה ביד נפש הבהמית. הנפש הבהמית היא שולטת על הנפש האלוקית. רואים בכך הדברים שהנפש האלוקית שולטת והנפש האלוקית נשלטת בידי הנפש הבהמית. העבודה המרכזית שמה להוציא את הנפש מהגלות. להוציא אותה מבית האסורים. כתב בשער גלגולים להקדמה ב' ודע, שרוב העולם אין להם אלא חלק הנפש בלבד. ולא הנפש, כי הנפש עצמה יש בה 25 קומות, 25 חלקים. אלא פחות שבנפש. ההתחלה של החלקים, כאילו מאוד נמוך. הדברים האלו, כמו שאמרתי אתמול, בשיעור של הערב. אם אדם לא יתאמץ מצד עצמו, בעבודה נכונה, הוא יחיה 70 שנה בכולל, הוא ילמד כל התורה כולה, הוא יהיה בנפש דנפש דעשייה. כמו הרבה חכמים בדור שלנו. זה לא נעים לומר את זה. שמורים את זה, נקשרים את דמעות בעיניים לצער. תדעו לכם את זה. אם אדם לא יתכוון למהלך שהוא עושה, בעבודה לא תהיה יסודית ועמוקה, ונכונה, ומדויקת, ומכוונת. וכן 70 שנה בבית מדרש, הוא לימד שעסק בוסקים, הוא יישאר בתחתית הנפש דעשייה, ובעל בית הכי פשוט יעבור אותו 60 מדרגות. גם היום יש הרבה בעלי בתים שאתם לא יודעים בזה. הרבה בעלי בתים
שעברו הרבה הרבה תלמידי חכמים במדרגות רוחניות שלהם. דווקא מינה שלפעמים אותם בעלי בתים מעריכים אותם בשמיים. הם מעורכים הרבה יותר. להבדיל, אני אגיד לכם למה זה דומה. בואו נדבר בשפה של העולם. שתיים באים לבנק, מבקשים אשראי, לקנו דירה. רוצים 2 מיליון שקל. אחד יש לו 4,000 שקל בחשבון, ואחד יש לו 300 מיליון שקל, רק מושקע פה ושם ושם ופה. שתיים באים, מבקשים אשראי, 2 מיליון שקל כרגע. מי שיש לו 4,000 שקל בחשבון, נלמד ביטחונות, יש לי 4,000 שקל, כדאי מה זה 4,000 שקל? זה הרבה חבקים כחולים, ברכה גדולה. טוב, אני לא יודע אם זה הרבה חבקים, אולי כמה ניירות. אז תגיד לפקיד, מה מותק? קח 4,000 שקל, תעשה קנייה בסופר, תגיד לכבוד שבת ויום טוב. תתפס באיזה קדושה של שבת ויום טוב. אז קנייה, כמה לזה 5 דולר בהיפר כהן, זה 4,000 שקל. דירה לא קונים ב-4,000 שקל. אבל יש לו 300 מיליון, בכלל הוא ידבר איתו, בטח מיד, מה השאלה? כמעט אתרים בגלי מהצלחת הוא ירים 2 מיליון שקל, למה? מדברים איתו אחרת לפי מה שיש לו, מה הוא שווה? להבדיל, ככה זה גם למעלה, מה אדם שווה? מה החלקים שיש לו? זה השווי שלו. אם אדם לא יתאמץ מלמטה, אף אחד לא יפתח לו. אלו דברים שנפתחים לפי העמל, לפי ההגיעה, לפי העבודה, לפי הדקדוק בלשמה, לפי טהרת הלב, טהרת הנפש, תיקון הנפש, תיקון המידות, תיקון המעשים, הכוונה של הדברים, חיבור המחשבה והלב, הכוונה והדיבור, מחשבה, דיבור, מעשה. וכן זה הדרך. הדקדוק בלשמה, וכן זה הדרך, זה הדברים שהכי נחוצים. אז בעלי נפש לעשייה, בואו נסכם. המציאות שלהם, של נפש האלוקית, שבויה ביד נפש הבהמית. ולכן אצלם העבודה המרכזית, השלב הראשון, זה קודם כל לצאת מהשבי. לצאת מהשבייה, לצאת מבית האסורים, לצאת מהסבל הנורא הזה. וזה עיקר העבודה. בעלי רוח דיצירה, לנפש האלוקית יש במה משלה, והנפש באמת יש לה במה משלה. זה כבר שתי רשויות. אז היא לא שבויה ביד הנפש הבאמת. זה כבר מעלה גדולה שיש לה רשות משלה. זה כבר מעלה גדולה שיש לה רשות בפני עצמה. וזו מעלה מאוד מאוד גדולה. היא מעלה אדירה. גדולה, אדירה וענקית אפילו. מעלה גדולה מאוד. שהיא לא שבויה ביד יצרה. אבל איפה הבעיה? הרוב יותר. שמדי פעם יש לי זליגה. הכי מתיישב בדעת. כגון, עכשיו בצהריים, יעבור איזה מגש לסטייקים, שאל טריקות, כמה צלעות, עם איזה קולה, עוד איזה יין ישן. מיד תראה, קורסים עין אחד לשני, מסתדר. אבל מחנה משותף, אחרי 10 דקות, המגש ריק. כלומר, הכל טופל. אז זה שתי רשויות, זה מעלה, אבל יש מדי פעם איזה דיגה קטנה. בנשמה דבריאה, שמה הם כבר רחוקים מן החטא. רחוקים מן החטא. לפני שאני אומר רחוקים מן החטא, מדויק יותר, כזר נחשבו. שם ענייני החומר נחשבים ממש כמו זר. מי שנמצא שם, מי שנמצא שם במדרגה הזאת, הוא ממש מרגיש דברי קודשו של רבי נחמן הקדוש, שאת האבות של העולם, בפרט אותו עניין של ישות, שבנו לבנה, הוא תאבות כמו ממון בעלה, פשטות גדולה. ממש מרגיש את זה. מה שאנשים כמעט מתים מעודת אהבה, עושים מדעתה, אצל האנשים האלו הדבר הוא עכשיו שטות. שטות. זה לא נחשב בעיניהם לכלום.
במחילה, כמו שתיקח טישו, תקנח את האף, לא, אין בו ערך לכלום, גם לא אגורה אחת. זה לא כלום. בעלי נפש די הצילות, כבר לא שייך בכלל בחינת חטא. בכלל לא שייך בחינת חטא. אז בואו נחזור. נפש די עשייה, הנפש בהמית, שולטת על הנפש האלוקית. בנפש די עשייה, הנפש האלוקית, בנפש די עשייה, הנפש האלוקית, שבויה ביד נפש, אה? בהמית. אתם צריכים לעזור לי. בנפש די עשייה, הנפש האלוקית, שבויה ביד נפש בהמית. ברוח די יצירה, זה כבר שתי רשויות, אבל יש מדי פעם זליגה. בנשמה, לבריאה, שמה, מה אמרנו? מה הגדרה שנתנו? כזר נחשבו. זה הגדרה מדויקת. זר נחשבו. ענייני החומר והעולם נחשבים זרים להם. כמו שתגיד, כפית של חול. איזה טעם אתה טועם? תאכל עכשיו כף של חול. ככה הם מרגישים. אז לא מה אוכלים? לחיות, לא למות. למה ישנים? לפי תיקון הנעשה בעולמות העליונים בשינה. גם שמגיעים לענייני החומר, כי כך ציווה השם. אצלם, הרבה יותר קל לחוש דברי הרמב"ן. הרמב"ן כתב שבעניין שבינו לבינה, צריך לגשת לאותה מצווה, בדיוק כמו שניגשים למצוות תפילין. לכאורה, אדם ישאל, מצוות תפילין, איזה תאווה יש, איזה תענוג יש. באותו עניין, יש צד של תאווה, יש צד של תענוג, אבל היא גופה. עכשיו אדם יצא במדרגה שדיברנו, בנשמה דבריאה, אז זה נחשב, זה מה שהוא חווה. הטעם של מתיקות, נעימות, ערבות וכו', נפתח לו מכיוונים מיליונים יותר. שם כבר הטעם הרוחני הרבה יותר גבוה. שם כבר מתחילים לראות ולפקוח עין במושכלות. שם כבר אפשר להיכנס כבר בהרבה מדרגות, שאדם מהשורה בוודאי שלא יכול להיכנס, וגם בעלי נפש ואולי גם בעלי רוח, בוודאי שלא יכול להיכנס, שם כבר באופן טבעי יכולים להיות מצויים שם. המדרגות הרוחניות נפתחות לכל אדם, לפי הכל, לפי המציאות של העבודה שלו. בעלי נשמה, נפש די הצילות, שזה בשפה שלנו כמו ערבית, אצלם כזר נחשב. לא זר נחשב, סליחה, זה בריאה. כמו ערבית, לא שייך. לא שייך בכלל בחינת חטא. לא נתפס בכלל על הדבר הזה. זה מעלה גדולה. בכל מקום. כאן הרב רוצה לומר, שכל אדם שייך בתיקון העולם. וכל אדם צריך לקחת בחשבון שחלק גדול ומהותי מתיקון העולם תלוי בו ותלוי על צווארו. בעליו מוטלת המשימה, תמס בתיקון העולם. ולכן צריך אני לראות חזרת לשון הקדושה, לראות ולעיין בכל עת בתיקון העולם. מהם החסרונות? מה הפגמים שבעולם, מה הפגמים באנשיו, וזה לא בשביל לספור מומים, אלא כיצד ניתן לתקנם. רק הזבוב, יש לו טבע כזה, מכוער, תמיד תפס על איזה דלקת, איזה לכלוך, איזה פסולת, איזה מוגלה, לרקוד על אדם. הטבע מכוער מאוד, טבע מאוד מאוד מכוער, מאוד לא נעים הטבע הזה. כשאדם צריך להסתכל בחסרונות, לא בשביל לספור חסרונות, לא בשביל לדבר על זה, לא בשביל אפילו להרהר בזה, לא לו כלום, רק הדבר אחד, בשביל לראות איך אפשר לקדם עוד שלב בתיקון העולם. עכשיו, התיקון העולם, כמו שאמרנו, בנוי בשתי שלבים, גם כללות העולם, תיקון כללות העולם, וגם בחלק הפרטי, במבוא הפרטי של האדם, בחלק האישי שלו, בנר נחי שלו.
ולמלות חסרון העולם. כשאדם יודע מה החסרונות שבעולם ושבקרבו, ממילא עליי למלותם ולתקנם, ולהתפלל בעבורם. חוץ מה שאדם צריך למלות חסרון העולם, להחזירם בתשובה. עליי גם להתפלל עבורם כשחטאו ונגזר עליהם עונש, כדי להמתיק את הדינים עליהם. זה הסיבה. אתה מוצא את דוד המלך, שהיה אומר, ואני בחלותם לבוש עיסק, עיניתי בצום נפשי, תפילתי על חיקי תשוב, כי הרי כאחי התהלכתי, כי אבל אם קודר שחותי. מי מדבר שם? היו אנשים שביקשו את דמו, היו אויבים שלו, שונאים אותו, עודפים אותו, מבקשים רעתו, מזיקים לו, רדפו אותו, הציקו אותו, והפינה שלו עשו רעות. ברגע שבא להם כפי מדת הדין, דוד היה נשבר מזה. כמו שבעולם, שאויבים של האדם נופלים, רווח לאדם. דוד היה בוכה עליהם. שמע, אויב פלוני מסכן חולה בזה מחלה בר מינן. היה מתענה עליו, היה מקבל בצומות וסיגופים שמשלח לרופאה שלמה. קפאה עליו, מתחנן עליו, זועק לשמיים בעבורו. היה נס הנס, ותמיד יודע, יהיה נס, וימשיך להתנגד. מקוזים, מתפעל עליהם. אבל לפי העמוק עכשיו, אתה מבין שכאן הרבה נוסל על דרך עמוקה מאוד, כי כשאדם מחובר לכללות העולם, לשליחות של העולם, לא מצטמצמים. תראו, תימדו תמיד מהשמש. לא מצטמצמת. היא יוצאת מהירה לכל העולם. אפרים, תבקש שמה להסתובב. ולקחת כיסאות מצד שכן. השמש יוצאת, היא מהירה לכל העולם. היא לא עושה סנקציות. בין אלו לאלו. לא, אני אזרח רק לצדיקים. הרשעים, אני לא אזרח. אני אזרח רק למקיים מצוות. מי שמחייל לשבת, אני לא אזרח לו. היא זורחת לכולם. מחייכת לכולם. היא שולחת רפואה לכולם. שולחת קרניים של שמחה לכולם. היא נותנת מצב רוח לכולם. קדוש בחוזן ומפרנס לכולם. אדרבה. מרוויחים ומסרחים. למה? אבל פה יסוד. כשאתה מחובר לגורם פרטי, אז כל דבר נתון לצמצמים. כאן הרבנו הקדוש מחבר אותנו לכללות העולם. לשליחות המהותית של תיקון העולם. כשמדברים ככה, ממילא נמצאים במקום אחר לגמרי. אדם נמצא בתוך צינור לגמרי לגמרי אחר. בעומקים שונים בתכלית. כשאדם נמצא בנתון הזה, גם שהוא רואה את האויב הכי גדול, הוא לא רואה את האויב, הוא רואה את כל העולם. אם אנחנו הולכים לפי ההגדרה של הרמב״ם, שהבאנו בהתחלה, שכל העולם נמצא מחצה זכויות מעשה אבונות, זכות אחת אחרי כל העולם לזכות, חלילה אבון אחד אחרי כל העולם לחוק. אתה מבין שכבר זה לא עניין כאן פרטי עכשיו, זה עניין כללי, זה הנקודה. אחרי צריך למצוא חסרון העולם ולמלא את החסרון. הידי שאתה מחזיר בתשובה את העולם, מעורר בתשובה, להתפלל בעבורם. כן היה בעל שם טוב, בראשית דרכו הולך בכפרים, בעיירות. רק להתערבב בין היהודים הפשוטים. אחר כך שלב שתיים, לגרום להם להגיד ברוך השם, אם ירצה השם, בעזרת השם, להזכיר שם שמיים. מה זה נותן? שמזכיר שם שמיים, כבר אדם לא נתפס לעניין של כוחים ועוצים ידי. אחרי הבאים, רב יוסי. אחרי הבאים. הפתעה יפה. אז כשאדם נמצא בפינה הזאת, הוא מזכיר שם שמיים, הוא חי שם שמיים, אז כבר לא יהיה כוחי ועושים ידי. גם התפיסה שלו פה משתנית. אחר כך גם ממילא מעור את האמונה בהשם, מעור את הביטחון, וככה הלאה והלאה, קירב אותם, מפור אותם להיות לעד קודש, יש קודש של עבודת השם נפלא מאוד, ולהביא אותם במדרגות מאוד גבוהות ועליונות.
גם להתפלא עליהם. אבל התפילה זה נקודה מרכזית כאן. ועל זה באנו היום. בעניין התפילה, על מה? על אנשי העולם שחטאו, שלכאורה אדם חטא. אדם חטא, קלקי את צינורות השפע. ומה נעשה לו? הוא חטא, הוא הזיק את עצמו. למה אנחנו צריכים לתקן אותו? ביתר עומק. משנה קידושין. גמרא קידושין פי. פי א'. שימו שכת. בשמעון בן עזר אומר. מימי לא ראיתי צבי קייץ. ואריס הבל. בשועל חנבני. אולי יש חנבני שהוא כמו שועל. אבל שועל, אף פעם לא ראיתי אותו חנבני. והם נבראו לשם שני. כל בעלי החיים נבראו. שם יש את האדם. והם מתפרנסים שלו בצער. שהוא רעב, עושה סיבוב, מוצא את האוכל שלו. ואני, שנבראתי, לשמש את קוני, אינו דין שתפרנס שלו בצער. רבי יסד, זה שאלה או לא שאלה? מה אתם אומרים? בטח זה שאלה. אלא שראותי את מה? עשי וקיפחתי את פרנסתי. מה עושה הפגם? משבר את הצינורות. אותי לימדו. פותח את הברז. פותח את הברז. ולא יוצא מים. יוצא טפטוף. סימן שיש בעיה בצנרת. אומרים לך, מחילה. אומרים לך יש הפסקת מים. למה? אתה יודע, זה טרקטור, עבד שם למעלה בשכונה למעלה, חפר איזה בור, פוצץ כל הצינור. תשמע, לך תסתכל מה זה. אתה יוצא החוצה למרפסת, אתה רואה זרנוקים של מים, כמעט מגיעים מכיסא הכבוד. 300 מטר, לא עוצמה. מים של כל השכונה, עף לגבהים עצומים. לא פלא. למה? מים לא מגיעים לברז. יש הרבה מים. כמות עצומה של מים. אבל המים לא מגיעים ל... ל... יעד, למה? יש חורים בצינור. כל פגם של האדם. סחורים בצנרת. למטה לא מגיע. בדרך האף בטח. מי יושב על הנקבים? מזיקים. מי זה המזיקים האלו? זה נבראו אהרונותיו. זה נקרא בלשון הספרים. קבלה ביני האלוהים. שדים, רוחות, מרעיל בישין. הם נבראו מהחטאים. הם נבראו מהאהרונות. אין לך דבר שפוגם. אתם פגם הברית. זה משבר, משמיד, והורס כל חלקה טובה. יש אנשים מהארונות איתם מזל היום. מתחזקים, מתחזקים, פתאום נופלים בזה בור, יאללה עוד חודש מרים את הראש, אחר כך עוד פעם נופלים. ולא יוצאים מהסחרחורת הזאת. אז הם חושבים, ילכו לאומן, יתקנו את זה. טוב, ילכו אומן פעם אחת, עוד פעם, עוד פעם, גם רבי נחמן מכיר אותו, מה אתה חושב? יש לי רבי נחמן סבלנות לכל הנזלת הזאת. פעם אחת, כל מה שאמרו רבי נחמן שהבטיח, לפני שלא שבת הכי סלל העולם, שאין שם טעות יותר. ככה אמר לו נאבה. מי יכול לסבול את זה? אתם יודעים, בבית דין שמעלה, הצדיקים, הדיינים, זה צדיקים שחיו בעולם הזה. למשל הדור שלנו, נשים דיין לפני 40 שנה, כל מי שיבוא לדור ישרוף אותו. נשים דיין מהדור של בבא סאלי, מהדור של רב שרעבי, מהדור של כל מיני קדושי רבי מלובביץ', רבי הריאז. נשמע מי שיבוא דרכו, ישרוף אותו כמו גחלת, מה? כל שורש פעם אחת. איזה עניין למעלה. היה דיין אחד, שכחתי שם צדיק אחד האדמו"רים, מבקש להסתלק בלו העץ. היה צער גדול מאוד. למה? על מה מתבקש להסתלק בלו העץ? אז היה שם דבר מאוד עדין.
עדיין אחד למעלה, שכחתי שמו, שמסלח לי. אלא קודש יש קודש, היה מדרגות מאוד גבוהות בחיים שלו, לא רק קמצוץ של פגם איך נראה. אפילו דקה שבדקה. הדברים הכי קלים. כל מי שהיה עבור דרכו. באיזה לחלוכת של פגם הברית, אפילו באיזה אונס, איזה טעות, איזה, אתה יודע, חוסר זה. עדן אותו מיד שואל תחתית. אמרו, זה שואל תחתית כמעט אף אחד, אחד מאה אלף לא מגיע שם. זה מרביץ לך כל יום איזה 50, איזה 100 שולח שם. וואלה, מה קרה כאן, שאתם מעניינים? יא, זה קשה מאוד. הוא בשמיים, כל מי שעבר, בגלל שהוא לא טעם שום לחלוכית של חומר, אז כל מי שעבר, הוא טיפה חומר, הוא מזרף אותו. אז מיד עצרו את העניינים למעלה, סופקק. איפה מישהו מהר? שהיה צדיק רחמן. כי הדיינים למעלה זה צדיקים רחמנים. אבל כמה שהוא רחמנים, דין דמיינות. זה מאוד עדין. צדיק שהבין את הדור שחי את הדור. נגיד עכשיו יש לך למעלה אבא הרב יורם. כבר רחמן, הוא הבין את הדור. אבל כמה שהוא רחמן, צדיקים גם יהיו רחמנים, אבל... ברוב ימיו, יש דברים שגם הוא התפוצץ עליהם. כלומר שכבר... גם הוא לא יכול לסבול במדרגות של עוול מסוים. כבר נוצר, ראית כבר את ההבדלה בינו לדור. היה בולט מאוד ההבדלה בהרבה דברים. ההבדלה גדולה מאוד. מבחינה זה הדרך. לכן צריך מאוד להיזהר בדברים האלה. אז מפני מה מתפעלים ולא נענים? יש איזה צינורות פגומים. לכן עיקר העבודה של יהודי, לתקן הצינורות. פעם ראיתי ב... בן איש חי, זכרו לטוב, מעטרת תפארת, כתב יד, כתב, צינור, אותיות רצון, ואותיות נוצר, נוצר תאנה יאכל פריה, צינור, המשכת שפע, המשכת שפע ברכה, מרום דור מעולמות עליונים, עד לדם התחתון, נוצר, שומר את השפע, צינור שלם, כולו פגם, מי יוצר את הצינור? הרצון. הרצון יוצר צינור, אותם אותיות. הרצון יוצר צינור, והצינור נוצר, נשמר. כל זה שאדם נקי, אין הפגם. אז עניין התפילה, על אנשי העולם שחטאו, צריך להחזיר אותם בתשובה, ולתקן אותם בכלל, העולם כולו שצריך תיקון. אין בשני פנים, כלומר בשתי אופנים. מי שיש לו ספר, יסתכל בפנים. קודם גזר הדין, ואחר גזר הדין. קודם גזר הדין, שיש כיתור גול העולם, אבל עוד לא נגזר הדין לרע, עוד לא נחתך הדין, מתפעלים כסדר התפילה, אופן רגיל. ואז לא צריך להלביש את התפילה בדברים אחרים. אבל אחר גזר הדין, שכבר נגזר הדין לרעך עשו שלו, צריך ללביש את תפילה, מאמרים ודיבורים אחרים, כדי שמלאכים עומדים לשמאל, שמצד הדין והגבורה, והם מסתינים קטרגים, רוצים לסתום את נתיבי התפילה שלא לקבל תפילה בעניין הזה, ולא יקטרגו, לכן צריך ללביש את זה בכמה מעטפות בצלופנים. אומרים בעולם, סליחה למילה, לעשות כמה קומבינות. להיעלם מהעיניים של המלאכים האלו. יש שלבים שגם המלאכים לא יכולים להכיל אותם. יש שלבים שגם המלאכים לא יכולים להכיל אותם. אני צריך מאוד מאוד להיזהר. איך כתוב שם? תזכה אותם. והנה אדוני ניצב עליו. ושמרו אומר רש"י. ממי? המלאכים.
מהמלאכים, מה? מלאכים צדיקים. מלאכים קדושים, למה צריך לשמור? למה צריך לשמור מהמלאכים? מלאכים קדושים, מה? יש כאן דבר מאוד עמוק. דמות יקנו של יעקב אבינו, חקוקה במרכבה העליונה. המלאכים לא חשבו שיש אדם כזה. כך למדו מה הבא. אז הם לא, אין לו לדעת שיש אדם כזה. בצורה סתומה, זה דמות אדם שבמרכבה, אולי פנים של המלך העליון ברוך הוא. השתבח שמה. פתאום מסתכלים, רואים בן אדם אחד שוכב, וואו, זה הפנים האלו, זה מה שחקוק במרכבה למעלה. בואנה, ראית, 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 ראית. שיחה אחד מהשני, התלהבות, התחילו לעלות ולרדת, כמו זה אנחנו עניים ככה, עולים, עודים, עולים, כמו ברייפרים, אלו יורדים, עולים, עולים, עודים. הקדוש ברוך הוא הזה, עושה צניחת חירום. כמו כיסא מפלט של המטוס, מיד צנח למטה, כביכול, השתתח על יעקב. כולו. כמו שם במציע, יש, ראה את האבדה, נפל עליה. הלכו כמה בדרך, פתאום קלט, וואלה, זה 100,000 דולר שם על הכביש. הוא לא רק רצה לקחת אותם, קודם כל נשכב עליהם. למה שלא יבוא מישהו? נשוך אותם. אחר כך אני ארים אותם, קודם כל נשכב עליהם. זה פזס אתה ככה עליהם. כי בכל הקדוש ברוך עושה את זה פזסת אחת, ישר על יעקב חיסה אותו. ושומרו לה מה? בקינה שלהם. כמה הם קדושים? לפעמים גם הם צריכים לזהר. לפעמים גם צדיקים צריכים לזהר. לא לכל אחד כדאי ללכת. אבל לא תמיד כדאי ללכת לכל אחד. אם אתה רגיל יין מסוים, מה אתה ערבב יין? אני הבאתי לאבא שלי, זכרו אותו לפני 10 שנים. דיסק, אני לא מזכיר שמי, אחד מגדולי ישראל. מפלג. גדול מאוד. החסידה קדישה ופרישה. פוסק גדול, מקובל גדול, ובעל הראייה גדול. בעל רוח הקודש בוהק ודאי. הוא היה רגיל לשמוע חכם גדול מאוד אחר. אני אומר לכם, שהחכם שבדיסק שהבאתי לו, גבוה כמה פעמים החכם שהבא שומע. מאוד גבוה. והיה במדרגות רוחניות הרבה יותר גבוהות ממה שהיה רגיל לשמוע. זה לבד, תשמע, שהוא מאוד מעניין, איך החכם הזה. אני כן, ככה, אמרתי לו, תקציר. תסובב את הכיסא בבקשה. זה לא מסעדה כאן, זה טעימה דרך אגב. אוכלים בבית, תימן כאן דרך אגב, לא נשבת רקון ככה כמו שור, שור באבוס, אנחנו צלם אלוקים. אז אני אמרתי, הוא ישמח בשיעור הזה, הבאתי לו שיעור הזה, אחרי צהריים, הוא אומר, טוב אבני, לקח מי את הדיסק. הבחרת אמרתי לו, אבא שמעת השיעור? אמר לי, לא. אמרתי לו, למה? היית באוטו. לא הספקת? אמר לי, לא, אני לא מערבב יין. הוא ידע כל מה שאני רציתי להשמיע לו, הוא הבין מצוין, אבל למה הוא לא שמע, אתם יודעים? כאילו אמר לי בשפה פשוטה, נכון שהוא גדול, נכון שהוא צדיק, נכון שהוא מדרגה ככה וככה, נכון הכל, אבל המוח שלי רגיל חכם פלוני, אני לא מערבב רבות, בסדר. זה בשבילי שולחן ערוך לחיים. שולחן ערוך, זה לא רק התגבר כארי. ואורח חיים ורודה וחשוב משפט ונעזר. זה שולחן ערוך. אצל צדיקים אין תנועה לבטלה. גם תנועות גוף שלהם מושגחות. הם לא עושים מה בא להם. כל תנועה שלהם מכוונת מהשמיים. הקדוש ברוך הוא מכוון את תנועת היד שלהם, אפילו את התנועה של הגבות שלהם. אבל העניין הוא שגם אצל גדול, לא כל אחד יכול להכיל את האור בכל זמן, בכל עידן. התרגיל החכם, תוודא 1,000 פעמים שהוא ישבת.
אחרי שאתה יודע שהוא איש אמת באמת, ואין לו עניין של כסף, הוא לא נוגע בחומר, הוא לא נוגע בשטויות, משהו יגיד לך, זה קודש, בלי נגיעות, לא. עושים את הגרון על השולחן, ותרוץ איתו כל החיים שם. לא להתבלבל. וזה דבר מאוד דק, כמו שאמרתי לכם בעדין, אפשר לדבר עליו שבוע. יש הרבה מה להגיד בו. צריך להיזהר בו, אבל. לא כל ברכה טובה לכל אדם. ולא כל זמן, ולא כל עת, ולא על ידי כל אחד. בעוונות לפעמים יש גם בעלי תורה, שלא זכו, נגיד בעדינות, למידה של עין טובה. זה לא כל אחד זכה לו. אני מכיר הרבה בעלי ראייה, במדרגות מאוד גבוהות. אהבה עליי לחוז במדרגות שלהם. אני אומר באמת, הלוואי. לו יהי כי דבריך אמרה שיבי הלוואי. הלוואי, אני אחוז במדרגות שלהם. אבל במחילה גמורה, עין טובה, הם רחוקים מאוד מאוד מידת הבעין. מאוד רחוקים. אין שום קשר. אין קשר בין העניינים האלו. לכן, תבינו את הדבר הזה, שלא כדאי לרוץ. אז מה אם יש לו ראייה? בסדר, כל הכבוד לו. אז מה אם הוא בא למדרגה? מכבד אותה, אבל לא. זה לא אמור לשנות כלום בשגרה שלה. בפרט אם אתה נתון במקום טוב, עם מי שאמת, אל תרבב יין. אל תרבב יין. ולך עם יין ישן שאתה רגיל, תצעד איתו. ומי שמבקש להגיע למדרגות נכונות, השורש לכל המדרגות, והאבא לכל המדרגות, זה עקביות. קח דרך, תתחיל איתה, אבל אל תזוז ממנה. עכשיו 40 שנה, קח אותה. מההשכמה, מהלימוד לפני התפילה, התפילה במקווה. אל תקפוץ כמו ברווז בתוך המים. תכוון. תלמד כוונות, תגיע למקווה בשעות שאפשר לכוון ותשקיע בזה. ביום שתרגיש שאתה ראוי, יורו לך שאתה ראוי גם כנס בעולם הייחודים, לפחות במקווה ובדברים, תפעל בזה, תאמץ בזה. דברים יסודיים ומוכרחים, תשקיע שם ותהיה עקבי כל יום, כל יום, כל יום, כל יום, כל יום. עכשיו זה מאוד בולט, תעזבי אני יום ומיים מהזבקה. תשקיע שם ותתאמץ שם. אבל תהיה בזה יום, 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 יום. נגיע השעה הזו. הספקת לישון, לא הספקת לישון, לא משנה מה. יש תמיד הרחם אחד. ידיד נפש, ממש ידיד נפש. תחיל דרכו, היה קצת רחוק. לפני זה, אולי 20, אולי 25 שנה. אבא עליו השלום היה בהזכרה. איזה מקום בארץ. אותו אדם היה מאוד רחוק, הידי. לאלוף, אלוף משנה, בצהל. ארונות, שבת כמו חול, כיפור כמו חול. היה מאוד רחוק. אבל יש לנו איזה מקרה מצער מאוד, חיבד. אשרים ישראל מכבדים, עושים מזוות, ניחום אבלים, מדרש אומר, מהו רחום, פתר רחום. הוא ידמה מידותיו, מה הוא? הקדוש ברוך הוא מלחם אבלים? אף אתה מלחם אבלים. מה הוא גומר חסדים? אף אתה גומר חסדים. גם אותו אלוף, סגן אלוף, אלוף משנה, אלוף. גם הוא היה שם. השגחה פרטית, זימנו לידו, שהבא גם היה צריך להיות באותו מקום. הוא נסע את הרשע בערב, נחל ערבית, הגיע לנחם, חיבדו את אבא, נגיד דבר תורה. אבא דיבר שם. יושב, הוא לא תכנע בו לשיעור תורה, שמע רבע שעשרים דקות דברים, נגעו לנקודה שנגעו. בחיים שלו לא ניגש לרב, לא לחץ יד לרב, לא התקרב לרב, בטח לא התכופף את נשק יד לרב. מה לא עובד לזה בכלל? אבא גם הדבר צעד לכיוונו אותו, צעד אחריו. עכשיו ניגש לאבא, לחץ ליד, אבא הסתכל לו בעיניים, אמר לו פלוני,
לו בטון שקט, אתה צריך ים של תשובה. השפיל את המבט לרצפה, מה אני יודע? ככה. מלומד היום, ספר פלוני, ספר אלמוני ופלמוני, לא יורדו מהיד שלך. אחד. עכשיו אבא בכלל מחכה לתשובה. מהיום, באחד וחצי בלילה, נגמר הלילה שלך. שחרית בנץ, ראשי רבנו דם יקווה, תקום רצות. דברים מאוד פשוטים, מאוד ברור. דיבר איתו כמו שמדברים עם ראש כולל. טק, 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 טק. שלוש ארבעות, קצרות, חדות וקולות. אני לא יודע כמה שנים מאז, אולי 20, אולי 25 שנה, אני חושב לא פספסים באחד מאז. נהיה בעל תשובה אמיתי. נהיה תמיד חכם עצום. בקיע עצום, חכם מאוד, חריף מאוד, נבון מאוד, פקח מאוד. עובד השם גדול. עובד השם גדול מאוד. זה כוח של אנשי אמת. מה צריך לשכנע אותו? מערכים קוקו, לא קוקו, אגיל, לא אגיל. זה שטויות. נתפסים לדברים הכי שטותיים. ממש שטות, שטות, שטות. נתפסים לשטויות. סליחה למה, שטויות. נתפסים לשטויות. בשיעורים אצלי בעוד חווי הארץ יש לי הרבה בעלי קוקו. יש לי הקוקו עד המותניים. אני מאוד אוהב אותם. אנשים אחלה, אני מכיר אנשים שלהם קוקו. ואני מברך כל בן תורה שידקדק במצוות כמוהם. אז כרגע יש עוד איזו שריטה קטנה שעוד לא הסתדר. אבל הוא לא יפסס בחיים רשי ורבנותם. גם תהרוג אותו, תחתוך אותו עם חרב לקוביות, הוא לא יפגום בברית שלו. הוא לא יעבור בוקר בלי 1, 2, 3, הוא לא יעבור יום בלי זה וזה, בלי... אבל אז מה יש לו? קטנה קטנה נשאר לה שישאר מה. בא לאחד בשיעור באשדוד. לפי איזה שנתיים. היה לו קוקו ארוך, היה לו צמא, ככה כמו של פטטית, של התיכון. מסכין בא, אני רואה את העיניים שלו נקשרות עם הדמעות. אני הרב, אמרו לי לגזור את הקוקו. אמרתי לו, וואלה, חבל עליו, מושקע. וואלה, הרב, אתה הראשון אמר לי מושקע, באמת מושקע. אתה יודע, הרב, 15 שנה אני משקיע. אני הרגשתי שזה שטות. נגיד לכם למה. מפקרתי את הבן אדם. ראיתי אותו שנה שלמה, יושב בשיעור. באותו כיסא. קרוע. שיעור של 20 איש, 30 זה בולט. שיעור שמפוצצף 600-700 איש, אז זה נבלעים. אבל אני רואה את הבן אדם, קרוע, שם בצד שמאל, כיסא שני, מימין, כספסל, אותו כיסא, אני רואה אותו כבר שנה שלמה, לא מפספס. אין דבר כזה, אני פותח את השיעור, ואני לא רואה אותו בכיסא שלו. הוא נכנס למחברת, בעת, ויוצא ממחברת בעת. ואני רואה אותו כל השיעור, לא מנקר, הוא יושב כמו אריה, ככה מולי, והוא רק כותב, מסתכל עליי, וכותב, מסתכל, וכותב, מסתכל, וכותב. אותו אדם מרוכז, חבל על הזמן. מניח תפילין, שבת, רשי, רבנו תם, טהרה, קדושה, מה שאתה רוצה, כל אמרת יש לו. יש לו עשרת הקטן הזה שישאר עם הקוקו, נו. זה תפל. יום אחד ירגיש לבד, או יעביר מחלפות טהרה על ראשו, מה? זה תפל, זה חשוב, תגיד מה חצי צעד. לא צריך כזה. אתמול גם היה איזה מתוק אחד כאן בא. אז מיד קיבלתי כמה קושיות באוזן. זה אז מכאן, אמרתי למישהו אחד, אמרתי לו, לא הייתי ירא שמיים כמו הקוקו הזה. אני מכיר אותו, אני שלוש שנים מלווה את האיש, אז אם אבא שלי נפטר, אני מלווה אותו. גם נפלא מאוד. אז מה נעשה לו? זה כל אחד מה, אני שואל איזה מוטורות מהעבר. אני הייתי ילד, בן 8. הייתי ילד בן 8. אבא שלי חיתן, אז הוא יצא מהאולם, רץ אחריו התקליטן. מי שיורד את התקליטן הזה, היה חושב אחד ברח מאיזה משהו נראה
הודו קטן עליו, איפה תאילנד, צוציק לידו, משהו שונה. אבא היה ברך צעיר אז. ואני זוכר, נחס יד לאבא שלי, הוא לא חכה שישב וידבר איתו, בירך אותו. אני זוכר, הוא אומר לו, הרב אל תירא אותי ככה. אני 10 שנים לא הפסדתי תיקון חצות. אני לא הפסדתי רש"י ורבנותם. ולא הפסדתי ככה וככה וככה. בעיה האחרונה שנשארה לי זה היה קוקו. דבר תפל. טוב, חרגנו מהעניין. מכל מקום, יש פעמים שהתפילה צריכה להיות ישירות, יש פעמים שהתפילה צריכה להיות בעקיפין. פעמים זה במישרין, פעמים זה בעקיפין. במה זה תלוי? קודם גזר דין, לפני שנחתם הדין, אפשר להתפלל ישירות. אחרי שכבר נחתם, צריך למצוא כל מיני הלבשות איך להלביש את זה. אני אדפיס. למה? שלא יעבור דרך המלאכים, או מקדרגים, או איזה כאלו, שחלילה יעמדו בדרך. זה גם קשור מאוד לימים האלו. כידוע, שימי הדין מתחילים בראש השנה, באלף בראש השנה, זה כתיבה, חתימה, חותם פנימי, מה שנקרא, כותבים גיליון בראש השנה כאילו, כביכול, ואז חותם של הגיליון, בסוף הגיליון, חותם את זה כיפור, נעילה, וכביכול אם נדבר במשל, הגילה נכנס בתוך מעטפה. והחתימה מחוץ למעטפה זה בראשן הרבה. ולפני שנחתם, עוברים עוד פעם לגילה. ומסתכלים על האדם בטבעו. אם האדם זכה ועשה תשובה שלמה, אז אמר רבנו הרי הקדוש, ושאר הכוונות בראש הצלם, גם אם נכתב דינו חס ושלום, נגזר דינו בר מינן למיטה, חס ושלום, ונכתב בכיפור למיטה, אם עשה תשובה בראשן הרבה, קורא נגזר דינו. אני מספר שם, אומר, כל אלו עושים הכבוד בר מינן, מצילנו השם, שנכתבו בראשנה, ונחתמו בכיפור למיטה, בליל השנה הרבה, בחצות הלילה, צלם שלם מסתלם. מה זה הצלם? זה כלי שמחבר בין הנשמה לגוף. הנשמה רוחני מאוד. הגוף דבר גשמי מאוד. מה יחבר ביניהם? אתה רוצה לחבר אש ומים. אי אפשר. יש דרך אחת. שים את המים בתוך הסיר. ואז תשים את הסיר בתוך על האש. כשהסיר על האש, הסיר יתחמם מהאש, המים ירתחו. אבל אם המים ישירות על האש, יכבה את האש. אותו דבר, הגוף חומרי מאוד, והנשמה האלוקית מאוד. מה ימצא ביניהם הצלם? לצורך ידיעה, הנשמה לא צריכה תיקון. הנשמה היא מתוקנת בתכלית. מי שצריך תיקון זה הצלם. מי שסבל עונש בגיהנום או שכר בגן עדן, זה הצלם. הצלם צריך בירור, הצלם צריך בתיקון. הנשמה היא באה בתור מנוע. כמו מנוע, מתקן את הצלם. לעזור לו לתקן את עצמו. עכשיו, 30 יום קודם שאדם נפטר בבית עולמו, מכריזים שמו ברקיע. ברגע שמכריזים שמו, אותו רגע, כמו להבדיל עוגת המולדת, הגאולה ככה יפה, מתחלקת ל-30 חלקים. הצלם מתחלק 30 פרוסות. כל יום חלק אחד מסתלק ועולה. השגיע עם ה-30. החלק ה-30 מסתלק, אותו שנייה ימות. ביום, בלילה, איזה שעה שזה יהיה, על השנייה זה יהיה. כל אלו שנכתבו בר מינן בראש שנה למיטה,
ונחתמו בכיפור למיטה, בודקים בחצי הראשון של הלילה שלושן ארבע. אמר בן אורי הקדוש, כי עיקר הדין זה בחצי הראשון של הלילה. בשבועות, עיקר התיקון של הלילה זה בחצי השני. משן הרב, עיקר הלחץ זה בחצי הראשון. השנה זה מוצאי השבת. צריך להיות מאוד מאוד בדחילו ורוחים במוצאי השבת. נזהר עם כל פגם, עם כל רבב של חיית, כל עוון. משיר השמיים, תעבוד בתחילת הלילה. בשבועות, התיקון זה בתפילה בסוף הלילה. משן הרב בתחילת הלילה. להיות מאוד נקי, מאוד מתומצת, מאוד קדוש. גם עושה סודה רבית בעזרזות, מילה במילה, בדרך ארץ. קדושה כאוכל לפני המלך על השולחן, וכתם אותם באימה ופחד, במאה דרוס ובכנסת. עיקר הדין זה בחצי הראשון של הלילה. כל מי שבס בודקים, אדם עשה תשובה, אז אפילו אם נכתב למיטה ונחתם למיטה, קראינו גזרדינו. אבל אם לא עשה תשובה, בחצות לילה הצל מסתלק. הוא לא מרגיש בזה. בני אדם לא מרגיש בזה. עד עמוד השחר, כל מי שיסתלק הצלם חוזר, חוזר חזרה, מה שנקרא הולך מסומן. לפני עמוד השחר כבר יחזור הצלם והוא קרא כלום. אבל כל מי שיסתלק הצלם שלהם, אתה יודע שאותה שנה, יפטרו לבית עולמו. צריך לי שלוש פעמים. כבר, בדבר הזה ניסיון מר. הוא אמר ל-15 שנה, שלוש פעמים ראיתי. ניסיון מר. יהיה איזה חולי. כל פעם זה היה משהו אחר. אבל בכלול היה חולה אחד למשל. היה חולה מאוד. הגיע ללימוד של השנה רבה. והיה לי סימן. אם יעבור איזה נקודה מסיימת, ידעתי שהוא יצליח. כשראיתי שלא עובר אותה, כמעט בכיתי עליו. שבוע אחר הוא נפטר. כך שלוש פעמים אני ראיתי את זה. אבא ראיתי את זה. אני דיברתי איתו על זה לפני כמה שנים, על הרבה שאני ראיתי לו זה. אז הוא ראה לי ממש בתוך הקהל פעם סימן. בסוכה בישיבה, פעמיים הוא ראה לי סימן, אחר כך פעם שלישית. אהבונות. זה בא ממש ממש עדין. עכשיו, למה אני אומר את זה? קודם גזר דין אחר וזו. גם בראשן הרבה, נגזר הדין חסי שלום, כל עוד שהפתקים, קרא בשפה שלנו גיליונות, לא הגיעו ליד הממונים, אפשר להחזיר את הגדל. מי זה ממונים? יש קץ בשמיים, מלאכים קדושים. שהם נקראים ממונים. מה התפקיד שלהם? התפקיד שלהם למלות את הזמן. למלות את ההגדרות. את היעדים. למשל. מקבלים עכשיו פתק פלוני. יום פלוני, שעה פלונית שיתעשר. יום פלוני יגדל. יום פלוני ירויח. שעה פלונית יעשה ככה. כל מה שהוא נקרא מדם כל השנה, הם אחרי מתקתק את זה כמו שעון. התפקיד שלהם, הם נקראים ממונים. גם לטוב, גם ברומן על משהו אחר, למוטב. לטוב זה דברים טובים, למוטב דברים צריכים תיקון. עד שלא הגיעו הפתקים אליהם, אין מגבלה. מי שהגיעו הפתקים לידיהם, זהו. מפה, זה כבר עדין מאוד. וכנראה על זה הרב רומז. קודם גזר דין, זה לפני שהגיע הפתקים אליהם. נראה לי. אני אומר, זה מספרה שלי, מקווה שמסמך מה שאני אומר. אז אפשר הכל להחזיר את הגלגל. כך כתב שער כוונות. אפשר להתאמץ את זה. עכשיו הוא סיפר מערכו, איזה מנהג, שכאלו רוצים לדעת, היינו יושבים בגדי לבן. אם כן, אני קיבלתי עם רבותיי שזה לא כפשוטו. היוצאים לאור הלבנה. כמו שיש חושך, אין החשמל, רק אור הלבנה מאיר.
בליל השנה, בחצות לילה של השנה הרבה, לובשים מהראש עד הרגליים עם הכלבן, ואז מסתכל ברצפה בצל שלו, כהן המשתל. אם הוא רואה את כולו עם הראש, סימן שתעלה לו שנה. אם הוא רואה כולו בלי ראש, סימן שלא תעלה לו שנה. סימן שירודו לו את הראש, כאילו אותו שנה ימות. אני קיבלתי מרבותיי שזה לא כפשוטו, ויש בזאת כמה תנאים בבדיקה הזאת. אבל החסידים שבקיאים בדבר, יודעים קבלה, יודעים סוד לזה, זה יש מחסיד אחד, יהודי אחד, שעשה הבדיקה הזאת. אבא עליו השלום, היה בקיא מאוד, אבל הוא אף פעם נראה לי לא עשה את זה. למה? הוא שיטתו הייתה תמים תהיה מה שמולך. וזה יותר נכון ככה להיות. אני אגיד לכם לפעמים, בתוך הסקרנות שלנו, לדעת דבר, אולי אפילו לרצות לתקן, מחלטים במקום יותר מדי, מעוררים דין וקטרוג עלינו. דווקא מתוספת קדושה וירחת. תניח, נעשה בתמימות, אף אחד יפתח לך ספרים. אם אדם קצת מזלג את התמימות, תחום לספרים, מסכן אוכל אותה. אוכל אותה, זה מסוכן מאוד. זה דברים מאוד עדינים. אז החסיד הזה היה כנראה בקי, הלך לאור הלבנה ולראשון הרבה, החצות, בדק את עצמו, ראה אין לו ראש. אין לו ראש, סימן שנגזר עליו למות אותה שנה. מאיר הלך לחליפו בגדים שלו, הלך לסוכה, את הכנסת, הוא רק אוסף לתהילים, דמעות של איש. כשזה תקנס לתהילים, משפע קורתי ברית, לאור זכות אברהם, זכות יצחק, זכות יעקב, זכות משה, זכות אהרון, זכות יוסף הצדיק, זכות דוד המלך. הם תיק הדינים. עד לקראת עמוד השחר, דמעות של איש, בכל ספר תהילים. תחנונים מדבר ראש. לפני עמוד השחר, בדק עוד פעם בצל, חזר לראש. בעלתה לו שנה. אז אתה רואה שכן יש תיקון. אבל כמו שאמרנו, אם זה ראשן הרבה, עבר חצות, לפני שהגיע הפתקים לממונים. אחרי שהגיע לממונים, בפשטות תנזן להשיב. ולכן אשר חלקו של מישהו מתאמץ, בקדושה ביראת חצות. אז קודם גזר דין, פעמים כסדר התפילה. ואין צריך להלביש את תפילה בדברים אחרים, אבל אחר גזר דין, חזר שלום צריך להלביש את התפילה מאמרים ודיבורים אחרים. זה מה שקרה בבלעה. למה שלא הבינו המלאכים עומדים לשמאל. מה הם חיישים מן לשמאל למעלה? שאל הבא. שמאל או ימין, זה לא כמו נצד ימין, זה שמאל. כמו שמאל, ימין, שמאל. או, לא. שמאל זה כאילו מלאכי הגבורה. של הדין. ימין, מלאכי החסד, שמשפיעים טובה וברכה. אולי כתרגו, כמו שכתוב לעניין הגזירה, שראה למחד נצר בחלום שלו, דניאל דלם. גזירת עירין פתגמין, ומה קדישין של דין. הדבר נגזר בגזירת המלאכים המענישים. מה זה המענישים? שהם ממונים על העונש. כמו שאמרנו שיש ממונים. ומאמר המלאכים הקדושים. אז מה הרמז בפסוק? בגזירת עירין פתגמין, אמר רבינו הקדוש, האם לאחר גזר דין? מה זה לאחר גזר דין? שנגזר הדין לרעה, והתפרסם גזר דין אצל המלאכים. אז זה האם הכל, במאמר קדישין של דין. אז זה האם במאמר קדישין של דין. כלומר, זה צדיקים מלבישים של אדם, בבקשה שלהם, במאמר, שומרים מאמר קשור לעניין זה, ומלבישים בתוכו בעבלה את התפילה. ואין להם מתפלים בכל רגיל. טוב, אז מה למדנו כאן? שיש
חילוק בין קודם גזר דין אחר גזר דין. יש זמן שצריך להתפעל ישירות, בסדר פשטות, יש זמן להבניע את זה בכל מיני מצבים. איך כתוב שם בגמרא? כמה ידע, כמה ידע, הוא גברה לרצוי אלה, מראה. כמה ידע זה באדם לפייס, אדנו, זה הרמז כאן. הבנתי. אז אחרי שהתבטאים עוקבים אחרי, נכון? ליקוטו מורן תוראי. אבל אז אחרי שהתבהר, החילוק בין קודם גזר דין, לך גזר דין, עכשיו התבהר, איך אדם יכול לדעת אם זה קודם גזר דין, לך גזר דין. אבל איך הדינן? בין קודם גזר דין, בין לך גזר דין. איך אדם ידע אם זה קודם גזר דין? אז אחרי התפעל ישירות, גם בתפילה. אף פעם לא להתפלל תפילות לרשות מהירח. תמיד ללמוד כלל, גם תפילה, תמיד ללביש אותה בהיגיון. הקדוש ברוך הוא שונא את הניתוק מההיגיון. תזכור ההיגיון, זה השכל, זה האור האלוקי. ההיגיון נובע מהנשמה. כמה שהנשמה של אדם תהיה יותר בתוקף, כמובן יותר ב... יהיה לו יותר נוכחות, אני אגיד, האדם יפעל יותר בהיגיון. כמה שאדם יהיה חסר נשמה, יפעל מהורמונים ומרגישויות. ככל שאדם יהיה טהור יותר מהחטא, יהיה מקום יותר לנשמה, ישרות בתוכו. כמה שאדם יהיה יותר מסואב, אז רק הרגשות יפעלו. צער עולה, תבדקו את זה. תלכו עם הבדיקה הזאת. אמרנו כמה פעמים, הרגישות זה דבר מאוד חשוב. אדם שלא רגיש, אבא אומר, זה נקרא מת. אין אמת מרגיש. אבל הרגישות תהיה דומה לנו כמו מלח. כפי שתיים, זה יהיה מאוד טעים. האוכל יהיה מאוד משובח. אבל הרבה, זה קדיח את אפשילו. זה מסוכן. ככה זה הדבר הזה. לכן גם בתפילה, החוכמה להלביש את התפילה בהיגיון בהיגיון מאוד בריא. מאוד טהור. השם תברא לי כנפיים לעוף השמיים. זה שטות. קשב לעשת. אם יש צורך לכל הדור, טוב, יש פעמים מצב מסוים, צדיק יצא לפעול, אז הוא פועל. שזה לא צריך כנפיים, הוא יכוון מה שיכוון, הוא מצא את עצמו שם, הוא לא... אבל זה לא דברים שמדברים בהם, הם לא עוסקים בהם. אבל התפילה צריכה להיות לבושה בתוך היגיון טהור. בכלל הוא תמיד לזכור שההיגיון במנשמה. כמה שיש יותר נוכחות לשכל ולהיגיון, סימן שיש יותר נוכחות לנשמה. ולא לשמוע, לא כל אדם זכה לנשמה. לא כל אדם זכה לחלק של נשמה. לא כל אדם זכה להוציא בפועל את הכוחות הלאומי, הכוח אל הפועל. זה... אני, שמבקש להתקדם בזה, באמת, להתאמץ ולהגיע למקומות טובים, צריך לקרוא להיגיון לפעול, להשריש אותו, ועם הזמן גם לקנות מוכין לגדלות. מוכין לגדלות זה מתנה מאוד גדולה. מה שנקרא, נתיב בלי צמצומים, אוכל להכל. יש לך כביש 6 נתיבים, זה איך שאתה רוצה. קשתי זה על הכיף. כביש מכיל את כולם. דו סיטרי, תקוע אחרי זה מסעית, יאללה, גם זיגזג, יאללה, עכשיו. תתבשל וזה אין לך מה לעשות, זה מציאות, הוא נעשה 30 קמ"ש, צעה אחר 30 קמ"ש. אין הרבה ברירות. כי זה המציאות של הכביש.
זה בדיוק המציאות, יש אדם שהוא כולו מסכן, מלא דינים, כל עצור, כל חסום, כל מלא בעיות. יש אדם שכולו מתיקות, כולו מוכן לגדלות. מוכן לגדלות זה כלים רחבים מאוד, הכל זז. גם זה, לא נפגענו כלום, הכל בסדר, לא נורא, הכל. גם דברים הכי קשים, מתקטר אותם ככה, כמה בכך. סגולה לזה, קיבלתי מרובותיי, עוד חסידות לפני התפילה. הרבה קיבלת. אפילו חצי שעה, אבל כל יום, כל יום, כל יום, כל יום, כל יום, כל הזמן. לא לקרוא חסידות, ללמוד, להעמיק. לפרק. הלכי דינן, בין קודם זו דין לאחר זו דין. ורבנו ידע המצוות שמה עושים. יכולים לדע, יכולים אנחנו ידע בין קודם זו דין לאחר זו דין. כמו שהתבר כעת. וזה שאפשר לדעת ידי המצוות שאדם עושה אם הוא קודם זו דין אחר הרב, דווקא כשעושים להם קצת בשמחה גדולה כל כך. כלומר, מציאות שאדם עושה את המחקר, כתוב בארי, כתוב לברוח הקודש, כתבו להם שרוח הקודש, שהיה עיד מערוכו, עליו השלום על הרבה נערי, שהיה מקיים מצוות ממש בשמחה גדולה מאוד. היה ממש טוב לי תורת פיך מאלפי זהב וכסף. היה רואה אותו בכל מצווה יותר מלא בתוך כסף וזהב. תראו את כל התענוגות שבעולם. האמת. באמת אבל. ככה אני חושב היה אבא. אני משחזר, יכול היה ניגש למצוות, נגיד ליל הסדר. הוא היה איזה שבוע מראש, מכין את כל הנכדים, מלהיב אותם, כל הלילה היה בהתרגשות גדולה מאוד, יומיים שלוש לפני. הוא היה בעצמו רץ, קניות, הולך פה, הוא חוזר. הייתי פתאום רואה את הרב יורם הגדול באמצע הסופר. אלפי מקסימום, מקום באמצע הסופר, היושב במשרד למעלה, מהחלון, מסתכל, אמרו, תרשום, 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 עושה רשימה. שמנו צ'ק אחד, כמו אורך הגלות, מפרדסף, חוזר הביתה, השתברה שם הולעת. אחר כך הייתה אותו יום לפני, הוא בעצמו היה עורך שולחן. היה לוקח לו אולי שלוש שעות. אולי שלוש שעות, ארבע שעות. ארבע שעות של הרבי יורם, זה 4,000 שעות שלנו. היה עורך בעצמו שולחן, ומכין, ומביא בגבעים, מדיח אותם, מסתר אותם, חלק אותם באגדות והחסה. היה הוא בעצמו מנקה את החסה, את הסימנים, את הכרפס, היה. לא סומך על שולה, בעצמו לא. חזרים לספר חמץ, היה משיב שרבולים במטבח כדי שלוש שעות. ככה כל החיים אני זוכר. איזו התרגשות הייתה לו, איזו התלהבות, ממש ככה, זה פלא פלאים, היה... רק שנה האחרונה בעבונות הוא היה מאוד עצוב, מאוד עצוב, מאוד זה. סוף הלילה הוא קצת אמר לנו כמה מילים, אז הבנו שזה יהיה קיץ עדין. לא, זה היה הקיץ האחרון שלו. אוי למי שגרם לו לחליש את הדעת הזאת. טוב, מה נעשה? אז שאדם הוא עושה את המצוות, כי זה סוד גדול מה שאמר רבנו כאן. שאדם הוא עושה, שעשינו המצוות בשמחה גדולה כל כך, עד שאדם מגיע למצב, תקבו אחריי, שאין הוא רוצה בשום שכר עולם הבא, אלא רוצה שיזמין לו קודש שהוא מצווה אחרת, זה שכר המצווה. למה? כי כל הכוונה שזה רק לעשות נחת לקדש ברוך הוא, אין לו שום מניין אחר. יש לו מגמה אחת, לשמח את הקדש ברוך הוא, אין לו שום כוונה תועלת עצמו. לכן, עצם עשיית המצוות היא השכר בשבילו. כמו זה סימן גדול מאוד. יש, זה דבר אחד מאוד עמוק. יש רמח"ל, כתבנו אותו, חדר הארץ, אבל אולי חלק 20, אני לא זוכר. הערכה האחרונה, אני לא יודע איזה חלק זה. עוד שאני אגיע אליו, שמעזרו לי. אתן ברכה בזמן. שם הוא כותב, הרבה מדרגות בעובדי השם, בבאים בסוד השם, אלה שואלים לפני ולפנים. יש לב שאדם עושה למען תיקון נפשו.
יש לה שבכלל לא מעניין אותו תיקון נפשו. בכלל לא מעניין אותו נרניחה, יש לו כלום. למה הדבר דומה? הבן שלך, קטן, במעון. תינוק שלך במעון. נכנסת אותו ברבע לשמונה בבוקר למעון. שלוש וחצי, שלוש ורבע, בצהריים טובות תיקח אותו. תסתכל בחלון על הדלת, ילד שקוע שם משחקים והכל. רק איזה אבא או אמא הגיעו, מה עושה? מעיף כל החפצינים, כל המשחקים, הכל מעיף. רץ לאבא שלו, רץ לאמא שלו. כמו מזרקי תצא, קיברה דשתדל בתר אבוי ואימא דרחים לא נייתם מחייבי. כמו אותו בן שרץ לאבא ואימא שלו, שואב אותם אותו מהחיים שלהם. יש שלב שיהודי מגיע למדרגה של בנים אתם להשם אלוהיכם. יש שלב שיהודי מגיע למדרגה של בן להשם, שקודש ברוך הוא זה אבא שלו, שאלת עוזנו זה אמא שלו. הוא לא יכול להכיל את הצער שאבא בגלות, שאמא בגלות. הוא מוסר נפשו למען אבא ואמא, להוציא את אבא מהגלות, להוציא את אמא מהגלות. בכלל לא מעניין אותו מדרגות שלו. אבא בבית סוהר! תשאיר אותו בבית סוהר, תאכל סטייקים. מה אתה בהמה? זה מזעזע המשל הזה. אמא שלך בבית סוהר ואתה יכול לאכול סטייקים? איך תפעל עכשיו? תזיז כמה עורכי דין, תזיז כמה עניינים, תזיז רעש. תזכה אותה, קודם כל תוציא אותה, תשאב אותה, תגאל אותה משם. אחי נכון לינו הוא נסע, הוא נותן לו נושא בעולם. זה טענה קשה. זה מדרגה מאוד גבוהה. שקושב אחר כל הזמן אבא שלו, שכינת עוזנו אמא שלו. ואין לו שום דבר מטריד אותו בעולם, זולת לגאול את השכינה מהגלות. זהו. זה מה שמעניין אותו. עכשיו תקראו את הדיבור של האדמו"ר הזקן. איני חפץ מאומה, לא גן עדן שלך, לא עולם הבא שלך, לא זה, לא זה, לא זה, מה הפשט? רוצה אותך, מה הפשט? תבינו איפה הם חיו, חיו מקומות מאוד גבוהים. זו מדרגה מאוד גבוהה. כשאדם מגיע למצב שכל הכוונה שלו זה רק לעשות נחת רוח על הקדוש ברוך הוא, אין לו משהו אחר בעולם. אין לו כלום אחר בעולם. זהו, זה הדבר היחיד שממלא את כל החלל זה רק זה. שם מאוד בולט את העניין שאהבת את אדוני אלוהיך בכל לבבך, בכל נפשך, בכל מאודיך. שם בולטים הרבה ערכים, הרבה הגדרות. זה כבר נכנסים להסדרות אחרות לגמרי, זה מימדים שונים בתכלית. ולכן עצם עשיית המצוות במקומות מסוימים היא שכר גדול מאוד מאוד בעבור אנשים כאלה. בית עומק. בראשית החוכמה כותב בנו לאו דיבידה שזכות הגן עלינו. שאחד מהדרכים לקנות יראה מהשם וגם אהבה להשם וגם שמחה ומכמה זוויות אבל אותו רעיון שאדם מתבונן ולגדולתו איך יקרה. קחו את הגמרא חגיגה שמו לה את גמל, ברכות, כל מיני הגדרות של רעתון, קרתון, כל מיני הגדרות של גמרא שמביאה, כל מיני בקי, והיה, ועדי, וכל מיני עולמות, כמה עולמות בלי מספר, וגודל, וכל טוב, הגדרות בלי סוף של גודל, של גובה ועוצמה, ואורך ואורך, אדם שפרי יתפס. ולא פחות ולא יותר, קדוש ברוך הוא בחר בבשר ודם, קרוץ בחומר, פחות ונמזה ונמאס, כמוני נשמש לפניו.
אז זה מצד אחד מקפיץ את הנפש מאוד בשמחה. אתה אומר חלק ג' שהשמחה מובא בעריכות עם המחשות מאוד מאוד יפות. כדאי לראות את זה. זה גם מעורר התרגשות גדולה בלב. תאר לך, סליחה שאני אומר את זה, הוא מביא את החוקים ממני. חילה. תאר לך עכשיו, אירו אובמה, נשיא ארצות הברית. מבקש ממך, בקשה אישית. עשי לי טובה אישית. אתה מבין שהטובה אישית היא לא באה ישירות אליך. הוא גורם להזיז מדינה שלמה. מעביר מסר לראש הממשלה, שאני ממש מתחנן שפלוני, התושב ההוא מנתיבות, יבוא אצלי, יעשה לי בקשה, שליחות כזו וכזו. קודם כל, הוא העלה אותו על המפה בכלל. גידל אותו. כי ראש הממשלה, עכשיו הוא בעצמו בא אליך. ועוד הרבה הרבה בדרך. ועלה ועלה ועלה. להבדיל אלף אלפי עבדות להנקץ. שדם מודע לגדולותו של השם, אפילו רק לקמצוץ מזה, אז גם הבקשה מקבלת תוקף אחר. עבודת השם מקבלת התרגשות אחרת. וזה הסוד של דבריהם, בעבודה לת, עבר רץ מצווה כל עבורך מן העבירה, למה? ששכר מצווה, מצווה. כשמגיעים לעומק של דברי ראשית חוכמה, אז מבינים שהשכר הגדול ביותר זה המצווה בעצמו. והמצווה, אם תביא לך שכר, זה לזכות לעוד מצווה, כמו לעוד קרבת השם. לפני זה 20 שנה, ואמר לי יום אחד, לשון, אמר לי מאור החיים. אז הוא ככה אמר לי. פעם שמעתי אותו גם אמר את זה, באותו גם שמעתי את אמר את זה בשיעור אחד. אבל זה אחרי שדיבר עלינו. אילו, ככה אמר, אילו ידעו בני אדם, יופיים וזוהרם של נשמות, היו מתערפים. מה יופי? אפשר לתאר את זה. אני יודע שלפעמים מתמלא אבק. אז הוא חוסה יופי באבק. כשזה מתקן את עצמו, והנפש מתנקה ומתרפד ומתהר, אז הבעירה והכמיהה לרקות היא עפה. התרדמה והכבדות של החומר זה בגלל האביות, בגלל החומר, בגלל הפגם, בגלל... כשאדם נטהר, הכל בעתם, הבנתם. כי הוא נהנה מהמצווה עצמו. יש לך אדם שקיים מצוות. אבל בגלל אינטרס, דוגמה, זוהר, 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 קדוש כותב, היא תראה והיא תראה, היא תראה רעה, והיא תראה טובה. היא תראה רעה, בגיד יחי ובנוי. למה הוא מניח תפילים? בגלל שהוא הבין שמישהו מניח תפילים, אין לו פרנסה. או העין הרע בא, אוכלת אותו, הוא מפחד מהעין הרע. אני סיפרתי לכם, סיפרתי זה כמה פעמים, לפני 20 שנה. קצת לפני החתונה שלי, הייתי מוסר שיעור בערב, ובא הביתה. סגנתי בערב הביתה, מה זה בערב? בלילה, בשעה שגרתי. טלפון צלצל, עניתי. אני שהיה מעבר לקו שקרה מחיפה. או שלום הרב, הוא עלה רק אותך אני צריך. אמרתי יפה. נו, מה שלוחה פלוני, מה ככה? אל תשאל הרב, צער הגדולה, מה עלה? אמרו, נפלו השמיים. אמרתי, לא מכר נפלו השמיים. כאילו איך, אני מכיר אותו נהג מסעית, איך נהג מסעית נדבר בשפה הזאת? הוא אומר, תראה הרב, הרבנות הרבים, היה ברומניה, היה בזה, נחתו בארבע בבוקר, והיה לו כאב ראש, מגרנה, עד שיצא מהשדה, עם הצ'קים, מזוודות, וזה, הגיע הביתה, מה עשים ראש כמה דקות, היא קוראים להתפלל יחד תפילין, כמה אחרי צהריים, רק, לא יודע, אחרי שנים כזה הרבה, כאילו, איך לא כאב אגב, אחרי שבשור בשור שנה, לא יודע. אבל,
אלו, זה ועד שהוא קם, והתבלבל, ועד שיש אותו כוס קפה, והתאפס, עבר היום. עבר בלי תפילין. אז באמת זה קשה, כך כפת זה למנח תפילין, באמת גם. שמשלח לי, אני לתומי שאלתי אותו, פלוני, מה מפריע לך באמת, שלא נחת תפילין, או אתה מפחד ממשהו? וואלה, נגעת, אתה? ככה אומר, אתה לא יודע, זה מה שיש שם לשאול אותך. אמרו לי את האמת, כי אני לא מכיר אותו כזה, איזה מנטר, כזה לא. אמרו לי, שמע, לפני 5 שנים, ככה הוא אומר, עלו רק מסעית אחת בחברה, ופעם אחת לא הניח תפילין, 9 חודשים לא עלו עבודה. ואז הוא התחיל לבכות. אמרו לי, רב, עכשיו הוא התחיל לבכות וצועק. יש לו היום 5 משאיות בחברה. יש לו היום 10 עובדים. אתה יודע מה זה 9 חודשים בלי עבודה? יש לו ליסינג, יבוא יקחו לו את המשאיות, יזרקו אותו מהבית לרחוב. כבר עבר לו איזה סרט שחור, מה שלא עבר היטלר ולאייכמן. זה היה בפחד גדול, כל זה בגלל שלא מניח תפילין. אז הוא מניח תפילין, אי אפשר להגיד שלא מניח תפילין. אבל למה הוא מניח תפילין? בגלל שהשם ציווה? או בגלל שהוא שייך את זה לאיזה משהו? זה נקרא יראה, אבל יראה רעה. אבל יש יראה טובה. כמו הדוגמה של הרמח"ל שהבאנו מקודם, הזוהר שכתב זה. כי הוא נהנה מהמצווה בעצמה. אז זה לשון הרב, וזה החילוק שבין נבואת משה רבנו לבין נבואת שאר הנביאים. כמו שרש"י כותב שם מדבר, משה ראשי המטות, זה הדבר שציוונו, אולי פרש רש"י. כל הנביאים התנבאו בכל אמר השם. נוסף עליהם מוישה שהתנבא בזה הדבר, כי בחינת כה, אז פקלר יש אינה מהירה. כאילו מטושטש. מה זה כה, כאילו מבחינה של הספקלריה של אמירה. רחוק. אתה נוסע בכביש, אתה רואה רחוק, רחוק אתה רואה ערפל. אתה רואה הרים, אתה רואה זה, אתה לא יודע מה זה. ובחד נסעתי עם אבא עליו השלום, לפני 4 שנים. אני מסתכל לבני, פה גודל ככה, נגיד פולים, שם גודל אפונה, שם גודל שועית ירוקה, אולי איזה 10 שטחים, מחרקים עצמים. אמרתי לו, בא חדם הזה. אמרתי לו, הכל ירוק. כן, אבל יש 30 גוונים בירוק. אמרתי, הגוון ההוא זה של הפול, הגוון ההוא. אנחנו צריכים כבר זכות מגדלת להבחין בין הגוונים, הוא כבר קלט הגוונים. טוב, תגיד. מי ש... אבל על אותו משקל. אז זה בכלל, אז פקלריה המהירה, כלומר שאדם חד, אז זה זכות. החדות באה מהתוקף הנשמה. תוקף זה בהירות, כוח. החדות, הראייה החדה, התגובה הנכונה. טוב, זה הכל אותו משפחה, השכל הבהיר, המוחין לגדלות, המוחין תקיפים. ועוד כל מה שמסביב. וזה סימן של, של נוכחות של הנשמה. גם אחד מסימנים, סימן נוסף שלכם, שיש נוכחות תקיפה, כוונה חזקה של הנשמה, אדם לא זקוק להרבה שינה. אדם זקוק להרבה שינה כאשר הנפש בהמה מתגוברת. רבי נחמן כותב, אם בעל הילולה שלו, מישהו קדוש יותר רחוק מהשינה יותר. יש גבול של מינימום ויש איזה מקסימום, אבל אצל בעלי עבודה, בעלי צורה אלוקית, אצלם העניין הזה יש לו הרבה הרבה משקל. זה מאוד עדין הדבר הזה. טוב, כבר שעה מוכרת. אז יש כאן ספקלריה מהירה, בנבואת משה. ספקלריה שינה מהירה. מטושטש. וכן אלו שתי בחינות נביאות, יש... כמו שתי הבחינות של נבואות האלו, יש גם בעבודת הבורא יתברך. יש אדם עושה מצווה בשכר עולם הבא, שלא נהנה מהמצווה בעצמו. מניח תפילין. הרמב"ם מניח תפילין הבא, אומר, היה אף. אז היו קושרים אותו, שתי חסידים קושרים אותו, שלא הוא פלמה. היה
כולו בעבור שלמות, למה? בגלל הקדושה. בעבונות אנחנו בכלל מרגישים, לא, לא חייב ולא זעם, בעבונותינו. אילו לא נותנים לו עולם הבא בישראל, לא עושה אותם. זה בחינת כה. אז פגרה שלה מהירה. הוא עושה את זה, מתכוון, מתאמץ, אבל עדיין יש כאן הרבה אבק בדרך. כמו אדם שהוא רואה איזה דבר מרחוק. כן, הוא עושה מצווה בשביל שכרה, עולם הבא, לעת רחוק. היינו אחר עולם הזה. שינוי שכרה נקרא בשם נביא. ראשי תיבות של נביא, יבוא ברינה נוסע לעולמותיו. יבוא ברינה, קיבלה יום, במה יפה. יבוא ברינה נוסע לעולמותיו. עכשיו פסוק הזה נראה, מה זה השילום שכר? הלוך ילך ובכו, עושה מי שחזר. מצטער בעשייתה, הלוך ילך ובכו! אז הוא ראה את מצוותם תוך דימה. ובסוף בוא יבוא ברינה, נוסע למותיו. אשמח לעתיד לבוא, שיקבל שכר המצוות. עכשיו טובות יבוא ברינה, נוסע למותיו, עכשיו טובות נביא. כמו שנביא מרמז על שילום שכר, נקרא בשם נביא, שילום שכר אספקלה ראשינה מהירה. שהגיע עצמו רחוק. אבל נביא שמתנבא בזה הדבר, מי שיש לו ליקוט המועד, כדי שיסתכל לפנים. אבל נביא שמתנבא בזה הדבר, שזה מרמז על אדם שאינו רוצה בשכר המצוות, אלא רוצה במצווה בעצמה. זו המדרגה העליונה שדיברנו מקודם. שהוא משמח כל כך בעשיית עד שממאס כל מין שכר. הוא שמח כל כך זוכה לעשות נחתו על הקדוש ברוך הוא, וזה כל הרצונו ותשוקתו, בטל לגמרי לקדוש ברוך הוא, אינו שום רצון לשום מנה, שום דבר עצמי, כלום, כלום, כלום. נמצא שהעולם הבא שלו, השכר שלו במצווה בעצמה, וזה בחינת נביא. היינו שילום שכר, בחינת זה הדבר, בחינת כלל אמירה, כמו אדם רואה דבר מקרוב בראייה יפה וברה, כמו כן נהנה מהמצווה בעצמה, ושכרו נגד עיניו. אז אולי זה הבחינה שלו, עולמך תראה בחייך. ומישהו במדרגה הזאת שעושה המצווה בעצמה, בשמחה גדולה כל כך, עד שאינו רוצה בשום שכר עולם, הבא בשבילה שמזקן, הוא יכול להידע, אדם כזה יכול לדעת, זה כן השם, עם הקידרוג שהתעורר בשמיים על ישראל, קודם גזר הדין, אחרי שלום לרעה, או לאחר גזר דין, מה אתם למה? כי המצוות, בתוך לשונו הקדושה, כי המצוות הן קומה שלמה. יש רמח מצוות עשה, שעשה לא תעשה. כנגד רמח איברים, שעשה גידים. שעשה רמח, שעשה גידים, ואין כמו כוח שלהם, שעשה לא תעשה. רמח איברים, כמו כוח שלהם, שעשה מצוות עשה. בהם החיים כל הקומות, נקומת האדם, רמח איברים, שעשה גידים. אין קומת שנה, אין קומת עולם. העולם הוא קומה שלמה, יש פחד ראש, לב, שער איברים. נעבי שצ'יל, פרח כמידה לבנון, צברך, ראשך. אין קומת שנה, השנה היא קומה שלמה. יש בראש, ראש השנה, לב, אמצע, מרכז, שער איברים. כי העולם, המקום שבעולם, שנה, הזמן שבעולם, נפש, הנבראים שבעולם. מי שרוצה להבין את הסוד של עולם שנה נפש, רחבנו בזה בדעות השם בפרק שביעי, חלק ב' של חלק בארץ, מאוד יפה, שבעניין חשבון נפש. עכשיו נכנסנו לנקודה הזאת, נראה לי מגדורות פשוטות ויפות. אין מקבלים אחיות, עכשיו זקוק להם לקיומם והמצוות. בכל מצווה כנגד חלק מסוים העולם, השנה והנפש, ברעיין הדבר, כמו שכתוב, כל מעשה הוא באמונה. כל מעשה הוא באמונה. הרי שכל הבריאה, שהיא מעשה השם, מתקיימת, מקבלת חיות מהאמונה. וכתיב, כל מצוותיך, האמונה. הרי שהמצוות הן מבחינת אמונה, כי הן מחדירות אמונה באדם. ונמצא שהבריאה כולה מקבלת חיות מהמצוות שהן מבחינת אמונה. אז כמה שאדם יהיה זך יותר, יחווה את זה בגופו ובשרו. כמה שאדם עווה יותר ומגושם יותר, זה לא מדבר אליו.
הכסף מדבר אליו, רק חומר, רק תענוגות, הוא... אתה מדבר איתו באלוקות, משעמם מאוד, ממש משעמם לו. רק חומר מדבר אליו. זה מאוד מצער. זאת אומרת, איך בתי כנסת, זה כאלה שבני תורה כאלו, שזה... דווקא אתה יכול ממש להצטער, כאילו, כולם קיימים חוץ מהשם. כי יחס השלום כאילו לא קיים להם. הם צריכים לומר במקום ברוך אתה השם, ברוך אתה ראש ישיבה, ברוך אתה משגיח, ברוך אתה רב שכונה, ברוך אתה השכן. למה הם לא רואים כלום, רק שלא יאמרו, שלא יראו, שלא יגידו. אמרתי פעם לתלמיד חכם אחד, אמרתי לו מה, רק אם יראו אותך זו, אם לא רואים אותך זו, אז אתה גוי. זה מאוד מצער, זה תורה ככה, מה נעשה? אם ירד שמיים, יהיה לו להט, אש קודש. עכשיו צרף וצורף, והנה הקדוש ברוך הוא אחדות פשוט עם המצוות. הקדוש ברוך הוא, השתבח שמו ורצונו אחד. מלך בשר ודם, הוא אחד והרצון שלו אחד. המצוות הם כלים מצמצמים, להמשיך את אור השם ברך הנערם והשתבח שמו לעולם. מעשה הקדוש ברוך הוא, כתיקונן וכסדרן. עכשיו בני אדם עושים את רצון השם, אז אין שום צער בדין בעולם, כמו שמתכוונים ברצון השם. המחשבה, הדיבור, מעשה מחוברים. אז זה הקדוש ברוך הוא משמח בהם, במעשיו. ישמח אדוני במעשיו, תענג בהם, כמו שכתוב, ישמח השם במעשיו. כמו בעל מלאכה, עושה זה כלי, נגר, עשה ארון. זה ארון יפה, כלי יפה. תענג בה. תראי, אומן שעושה אומנויות, כל פעם מצלם את האומנות שלו בסוף העבודה. אחרי 40-50 מיות הוא מכין לך איזה קטלוג, כל זה אני עשיתי. תשמע, הוא מתפאר ושמח. שמחה שקדוש ברוך היא מלובשת במצוות, כי הם אחדותו. חלק קדוש ברוך שמח, שמחה מתלבשת גם במצוות. אבל מי שעושה מצווה בשמחה, מה המצווה בעצמה, ששמח, בעצם כמו מצווה, הוא לא צריך למצווה אחר, לשכר אחר. מצווה כשנכנס בשמחה בעצמה, שבמצווה, כשנכנס בשמחה שבמצווה, נכנס בשמחת הקדוש ברוך הוא, ששמח במעשיו. שמחת הקדוש ברוך הוא, מלובשת במצוות, בשמחת האדם במצוות, מקושרת מחוברת משמחת הקדוש ברוך הוא. זה מה שנאמר, ישמח ישראל בעושיו. כלומר שהשמחה של עם ישראל מקושרת בשמחת הקדוש ברוך הוא, נמצא. כשיש איזה צער ודין בעולם, שנה, נפש, משום שבני אדם לא עושים את רצון השם, צריך להעניש שם. זה ודאי נגרע משמחת הקדוש ברוך הוא, כמו שכתוב. עניין שגזר הקדוש ברוך הוא את הבבול על העולם, בגלל חטאים המרובים. אז כתוב, התעצב ליבו, אצל נוח. הרי שהקדוש ברוך הוא מעניש את בני אדם, יש לו עצב מכך. כשאמרו בגמרא סנהדרין עליו, שעה שאדם מצטער באיזה פורענות געוונות שלו, שכינה מה לשון אומרת, קלני מראשי, קלני מזרועי, ראשי כבד עליי, זרועי כבד עליי. וזה שנכנס בתוך השמחה, בתוך שמחת הקדוש ברוך הוא מלבש במצוות, יכול ודאי להידע לפי עניין השמחה, לפי רגשת השמחה, שמרגיש בעשיית המצוות, אם קודם גזר הדין, לאחר גזר הדין. כי לאחר גזר הדין, מתמעט את שמחת הקדוש ברוך הוא, בגלל צער ראש מאדם לאנשים. אז גם מתמעט את השמחה של אותו אדם. למה היא מתמעטת? כי חוקה המקושר הוא קדוש ברוך הוא, שזו תוצאה ישירה. בגלל צער ראש מאדם לאנשים. גם מתמעט את השמחה של קדוש ברוך הוא. ואז ממנו לא יכול לעשות את המצוות בשמחה מושלמת. כי שמחת האדם קושר בשמחת הקדוש ברוך הוא. דו, נראה לי נגמר לכם במקום בכלים. די לכם. זה אמצע המילה, אבל לא נורא, מספיק לכם, שלא יישפך החוצה. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן. אם לא אדוני לעולם, אמן ואמן.